וואו, מה אתם עושים פה? טוב, אם אתם כבר פה, צריך להגיד לכם משהו. ויסרה טרייל, שמעתם עליהם? על הקהל שלי. קיצור, לא משנה. חוגגים עשור של גור, 10 שנים של הברוטל פאקינג דאט מטל בישראל. מה נעשה? אספנו את כל החבר'ה המגניבים שאנחנו אוהבים, לשמוע מה הם אומרים על ההופעות שלנו, איזה פרי הייתי, איזה צ'אב נינג'ה חטי היה, כל מיני דברים מפגרים. תומר, איזה שטויות הוא עושה. קיצור, מה אתם צריכים לעשות? לבוא להופעה שלנו ביום חמישי. אז זה יום חמישי הזה ממש, עוד שנייה מגיע, ולדפוק את הראש וללחוץ פליי על היוטיוב ולראות את הסרטון הזה. פיס, אוהב אתכם, אני חוזר להתקלח, ביי ביי. מה הזיכרון הכי דפוק שלי מההופעה של ויסרה טרייל? החוויה הכי מגניבה שהייתה לי מויסרה טרייל זה קרישי. תחנו אותי במתחנת בשר ענקית. ששחף מאבד את החיתול בהופעה בחול, זה הזיכרון הכי דפוק שלי מויסרה טרייל. זין ענק על הבמה. צ'וסיק ענק, אני בתוך חלל, אני רק רואה צללים של אנשים, ואז אני פשוט פותח את הרקטום והיה לי כמו סק בפנים, מוכן עם סק עם קאקי ודברים, כאילו. אנשים תלויים מהקירות. יצא לו זרם של נוזל לבן. איך שמצאתם את קרישי בזבל בפאקינג לונדון? לפידים, פטישים בוערים. פשוט הייתי זורק את זה, זה היה קצת מצחיק, כאילו מתוך הטוסיק לפתוח את הרקטום. אנשים נופלים מהתקרה, קרשים מתעופפים. ההופעה בהולנד, שעשיתם שכונה ישראלית. היה. והסאונד הכי רקוב והארדקור שמישהו יכול לדמיין את זה. אתה היית עם חולצה של, נו, כזה של היפי, וזה היה ממש, כזה, איזה גבר, הוא לא מתנהג כזה קשוח ו... וכזה מגניב כזה של מטל, וחשבתי שזה ממש יצירתי ונחמד. אם תומר אזנפרץ היה דמות מזוינת, אם הוא היה דמות מזוינת או מצוירת, אז הוא היה סטוי מפמילי גיא, אבל בתוך פייל אוף שיט. אם חטי היה דמות מצוירת, איזה דמות הוא היה? כלומר, איזה סוג של חיי הוא היה בלוניטונס? או לא, אני חושב שהוא היה אחד מהמפקדים בקוברה, בכוח המחץ. אין ספק, ככה, עם ככה איזה מדים אדומים כאלה ונחש כזה גדול. לא, לא, אבל וס פתוח וחלק, כי הוא גלח. אם שחף היה דמות מצוירת, הוא היה I4 בול. אם ויסרה טרייל היו תבלין, הם ללא ספק היו אמבה. אם לויסרה היה צליל שאני יכול להפיק מהפה, זה בלי ספק היה הבועות העדינות. אם חטי היה צב נינג'ה, אין ספק שהוא היה רפאל. הרבה הרבה קולות מוזרים. אם סבתא שלי הייתה מקשיבה למילים של ויסרה טרייל, היא הייתה שמה שני עטמים בתוך האוזניים, הולכת להכין מפרום ולא מדברת עם אף אחד עד שהסיר מלא. מה, לויסרה יש מילים? כשאתה אומר לי ויסרה טרייל, אני חושב על דם, קקי, צועה, שחף, חיתול, ולהיות רקטום. זאת אומרת השם ויסרה טרייל, עולה לי לראש מים, גרפסים. כל האווירה, כל הפוגו. אם אמא שלי תקרא את המילים הראשונות של ויסרה טרייל, רוב הסיכויים שזה ייגמר במשפט הראשון, אז זה לא כזה נורא, כי הדברים הגרועים באמת, כידוע לכולם, מתחילים רק בבית השני. מוזיקה שלא מתפשרת לשום צד, היא פשוט מטורפת, ברוטלית, אכזרית, המון כוס מדמם. המון כוס מדמם, ויש גם ציצים בדרך כלל בהופעות שלהם, אז בכלל זה אדיר.